שלום לכם. מהחומרים האלה בדיוק עשויים סרטים הוליוודיים. סכסוך בין בעל לאישה הופך למסע נקמה חובק עולם ששיאו הזמנת רצח מסתורית. לפני כשבוע השתחררה מהכלא בארצות הברית דנה גבעתי. ה-FBI הגיע אליה אחרי שבמשרדיו התייצבה אישה טרנסג'נדרית שטענה היא שכרה אותי כדי לרצוח את שחר, בעלה לשעבר שנמצא בישראל. לדברי האישה, דנה התחזתה לסוכנת מוסד וטענה בפניה ששחר הוא פעיל בכיר בדאעש שאותו יש לחסל. המעצר פתח צוהר לסכסוך שיצא משליטה. במהלכו נחטפת ביתם המשותפת לארצות הברית, ובסופו מגלה הבעל שהיה מטרה לניסיון רצח באמצעות רעל מסוג ריצין. אם כל זה לא מספיק, מסתבר שגם בעלה השני של דנה, אזרח אמריקני, טוען שהיא חטפה את בנותיו מארצות הברית לישראל, והוא מנהל ממש בימים אלה מאבק כדי להשיבן לידיו. הזמנה לרצח, הסרט של גלי גינת, בימאי ארי פינס, תחקיר מיטל שבתאי. יום אחד אני מקבל טלפון, יש חשש מיידי ואמיתי לחייך. She comes in and she's like, that son of a bitch is ruining my life. Somebody just needs to kill him. דנה רוצה להרוג אותי. אני אבא של הילדה שלך, תגידי, איך את יכולה לעשות דבר כזה? Danielle Lehman hired a hitman to poison and kill a taxi driver in Israel. And she planned to use a deadly poison to do it. היא הזדהתה כסוכנת מוסד, זיהתה אותי כסוכן דאעש. She wanted me to kill this person using ricin. She had actually put ricin in my bag. We were getting money to start investing it, and apparently she was going to use it to pay somebody to kill her ex-husband. Like, what the hell? אף אחד לא מחבר את הפאזל הזה. בסוף הפאזל יש תמונה. זו התמונה שלה עומדת מעל הגופה שלי. זה היה בגיל 19. הייתי אצל חבר. פתאום נכנסה מישהי לבית. אני ישר הסתכלתי עליו ואמרתי לו, תשמע, אתה חייב להכיר לי אותה. דנה הייתה משהו מיוחד. צבע יפהפה, שחומה, גוף מושלם, שיער שחור חלק. הצעתי לה לצאת איתי לדייט והסכימה. היו לנו כמה ערבים מטורפים, והפכנו להיות זוג. החבר שלי אמר לי, תיזהר, היא תסובב כל גבר, היא תעשה מה שהיא רוצה, והיא תצליח. אבל אמרתי, אני אוהב אותה, אז אני נשארתי איתה. וזהו, מפה כבר הכל היסטוריה. אחרי שאני והיא התחתנו, היא נכנסה להיריון. זה היה הדבר הכי חכם וטוב שעשיתי בחיים שלי. בשביל ענבר, אני רוצה להיות האבא והבעל הכי טוב בעולם. מהרגע שאנחנו התחתנו, כל הזמן רבנו. והמריבות שהיו לא נורמליות. היא ידעה שאני לא רוצה להתגרש, אני רוצה קודם כל לנסות ולשקם את כל המערכת יחסים. בשביל הילדה. אני אשאר איתה בשביל הילדה. בסופו של דבר, התגרשנו, סיבה לגירושים, היא לא הפסיקה לפגוד בי. פשוט לא הפסיקה. היא טענה שהיית אלים כלפיה. היא התלוננה עליי פעמיים במשטרה. אלימות במשפחה. שלא היה ולא נברא. היא רבה איתי בדיוק כמו שאני רבתי איתה. היא צעקה עליי בדיוק כמו שאני צעקתי עליה. ידיים מעולם לא היו. נפל לי הסימון ואמרתי לו, שחר זה נגמר באמת. חזור ממש התחיל להתפוצץ עליי, הוא צעק עליי, לא מבינה שאת פוגעת בי, והוא מנסה להיכנס לבית, וכל הדלתות נעולות. באמת המשטרה באה ולקחו אותו, נתנו לי צו הרחקה, הוא הודע באיומים והוא עשה עסקת טיעון, נתנו לו 3 חודשים עבודות שירות.
אז הוא מנסה להציג אותי כמו זונה שמתפרפרת עם כולם. לא, קודם כל לא היינו ביחד. כבר היה לי חבר חדש, ויש לנו ילדה משותפת. אני המשכתי כבר בחיים שלי. כשהתחלנו לצאת, הוא כבר היה גרוש. המשפט שגם קנה אותי באיזשהו מקום וגם הכניס אותי לכל הסיפור הזה, יש לי בת, קוראים לה ענבר, והיא כל עולמי. היא הדבר הכי חשוב לי בעולם. ודנה ניסתה כל מיני קשרים במהלך אותה תקופה. היה עוד איזשהו בחור זר. I was born in McAllister, Oklahoma, deep in the heart of Muskogee Nation. I joined the Army at a young age when I was 17, and I was fortunate enough to be put in the Middle East. God has always been a large part of my life. And I was brought up to love Israel, essentially. When I met her in Eilat, it was in July of 2008. She was beautiful and graceful. And over the course of that 3 days, we walked around and talked about stuff until, 2 in the morning. And she knew more about the Bible than anybody I'd met in a long time. It was so refreshing and so rewarding. We had a lot of similar values and we had a lot of similar beliefs, and it was really amazing. We had this whirlwind romance, and it happened in a flash. I mean, we were in the thick of it, and I fell in love with her instantly, and it was the most intoxicating thing I'd ever experienced. יום אחד אני רוצה לאסוף את הילדה מדנה. אני מרים אליה טלפון והיא לא עונה, והיא לא עונה, והיא לא עונה. הרמתי טלפון לאבא שלה. אני שואל אותו, בני, מה קורה? סיפור וזה, דנה בבית מלון, 5 כוכבים. אמרתי לו, במעצר? הוא אמר לי, כן. היא עבדה במשרד התמ"ת והייתה חשודה מרכזית בפרשת הונאה של עובדים זרים. עכשיו, בלי הרבה בעיות, לקחתי את הילדה אליי, הייתה אצלי עד שדנה השתחררה מהמעצר. ואז היא ברחה לחו"ל. She actually came to the United States in January of 2010. She told me that she was accused of taking bribes. And so I asked her, I was like, did you do it? She said, yes, but I didn't ask for them. They offered them as gifts, and I took them because I was a single mom. That's the story I got. I can't pretend to understand all the intricacies, but basically she needed to leave the country because she was facing jail time. Who knows? Anyway, I just roll with it. Because my point was, you have a new life now. We're going to be great, clean slate. If you have a terrible past, whatever. I mean, I knew she wasn't no angel, and she was kind of crazy, But let's be honest, all women are kind of crazy. It's just different degrees. I felt that I could keep it under control and keep it under wraps. ברגע שגיליתי שהיא ברחה לחו"ל, רצתי מהר לאבא של דנה. אמרתי לו, אוקיי, אני רוצה שתארוז לי את כל הבגדים של ענבר. ברגע זה, שים אותה מצידי בשקיות אשפה, אני לוקח אותה לבית. ארזנו את הכל, ביקשתי את הפספורט שלה. אמר לי, אין לי פספורט שלה. לקחתי את ענבר אליי הביתה. לימור מאוד מאוד אהבה אותה. אחרי שקיבלנו צו משמורת על הילדה, הלכנו לבני, למסור לו עותק ממנו, ובאותה הזדמנות הוא גם אמר לו, תקשיב, יום שישי באים כל הנכדים לשבת, אנחנו עושים מסיבת פיג'מות, יהיו פה כולם, ואני רוצה שגם ענבר טוב. אני שואל את ענבר, את רוצה ללכת? גם אחותך נמצאת שם. יש לה אחות מאבא אחר? אומרת לי כן.
יום שישי מסרתי אותה, יום שבת אני בא לקחת, אני מרים לבני טלפון ואומר לו, בני, איפה ענבר? אני צריך לקחת אותו. מה, אתה לא יודע? דנה נכנסה לארץ, לקחה את הילדה, נסעו לבאר שבע לחברה. ואני מחייג ומחייג ומחייג. אין קול ואין עונה. אני מרים טלפון לבני ואני אומר לו, בני, תגיד לי איפה היא? היא לא אצל חברה והיא לא זמינה. איפה היא נמצאת? אומר לי, אני לא יודע. ומרגע זה, כן, ענבר חטופה. I've always loved my in-laws. They've always been great to me, and I've always been happy to do anything for them. But Benny Gavati will look you in the face and lie all day long. It's my understanding that they pulled the wool over her first husband's eyes getting Amber, and she basically popped into the airport. He took them to the airport in their pajamas and a suitcase and gave them to her, and she got right back on the flight and left. She told me that they had talked about it, and he said it was okay. And I was like, well, did you get something in writing? Because you're taking a kid out of the country, and that's her dad. She said no. And I was like, well, that wasn't very bright. I even told her at one point, I was like, look, on paper, you're a walking disaster. You're fleeing some charge in Israel. You showed up with 2 suitcases and 2 kids. You have 2 children from 2 different fathers. I was like, no guy with 3 brain cells would have anything to do with you. But in the end, what do? You fall in love with who you fall in love with. And then she told me that she was pregnant. I knew it was mine. She's like, well, that's a sign from God that I'm supposed to be with you. And I'm like, thank you, God. So I asked her to marry me. השם שלה שונה לאמבר מהרגע שיגיע לארצות הברית. הלכתי לתחנת משטרה כדי להתלונן על חטיפה של ילדה, וישר הרמתי טלפון עוד פעם לבני, ואני אמרתי לו, בני, אם באמת חטפו אותה לארצות הברית, העצמות של כל המעורבים יישברו. איימתי, כן, אני יודע שאיימתי. ברגע שלוקחים לך את הילדים בלי אפשרות להחזיר אותם הביתה למקום אוהב ובטוח, זה נגמר. אתה כבר לא יכול לחיות. זה הדבר הכי קשה שהורה יכול לעבור. זה כאילו, היא חיה, אבל כמו מתה. I was worried. I had 2 Hebrew-speaking kids in Kansas. You don't find those at a swap shop. When she came, Amber was a scared little rabbit, and she was very much a mama's girl. At 8 years old, she was still very clingy. She'd do little girl stuff, and I would try to talk to her, and she'd just look at me like I was stupid. But I took it on with the full sincerity, and I've always, since day one, treated them as if they were my own children. In 2011, I had my firstborn daughter. So it was the most beautiful thing in the world I'd ever seen up to that point, even more beautiful than her mother. My marriage was phenomenal. We had a great family. But there was a big problem. When I got married, I have a guy on the other side of the world who's her ex-husband, and he's saying that he wants to see his daughter. But she didn't want him to see her. I don't think she ever said a nice thing about him other than that he was a great boyfriend, but once they got married, he was a terrible husband. כל פעם שאני דיברתי עם ענבר והיה לנו בסדר, פתאום דנה נכנסת לשיחה בצעקות, רבים, אין יותר שיחה. זה קורע. הרגשתי שמישהו קורע לי את הלב מהגוף, ואני לא יודע, אין לי את האפשרות להגיב או לעשות משהו. He called one day and I'm like, hey man, you can't just call whenever you want. That's my daughter, I'll talk to her when you want. He's mad, I get it. You know, I said, no, you can't. This is my house, my phone, I pay for it. If you want to buy her a phone and I give you hours and you want to call her, that's fine. But don't call my house and demand what you want to do. It's like, she's my daughter, okay? And she's in my house. I am married to her mother, and I'm not afraid to fight. So if he wants to fight, we'll fight.
הוא אומר לי, אם אתה רוצה לדבר עם הילדה, עם ענבר, אתה תשלם לי את החשבון טלפון. אמרתי לו, למה? זאתי הבת שלי. I told him, I was like, look, I don't want any drama. Let's just try and work something out. But there's stuff he had said, you know, in conversations like, she's crazy, you don't know. You don't know how crazy she can be. And I won't tolerate it. And I hung up on him. כשהוא הגביל אותי בשיחות טלפון, אני רק איחלתי לו שילך קיבינימט, ואני לא רוצה לשמוע מהבן אדם הזה יותר בחיים. We weren't married a couple months, and then she's getting summoned to court in Israel. The fact of the matter is, it's a rabbinical court. We can spend $0 or we can spend $1 million. We're never going to win against rabbinical court. Never. And I told her, I was like, I would go to the rabbinical court and tell them to piss off. That's what I would do. What are they going to do, get mad at you? They already hate you because you're a woman. They already hate you because you're married to me. What are they going to do? The judge is like, well, you guys show up to court. Well, is the judge paying for the flight ticket? No. We have a life. We live in the middle of the United States. We can't just hop on a plane and go like it's down the street. And I'm trying to bring a conclusion to this nonsense of two people that hate each other so bad that they're willing to drag this on till the cows come home. I was like, well, what does Amber think about me adopting her? זה כאילו היה הקטע שאני פשוט נשברתי, והתחלתי לבכות כמו ילד קטן, כאילו, רבק. היא לא הבת שלך, היא הבת שלי, לא משנה, גם תתהפך, תקפוץ עד השמיים ובחזרה, היא הבת שלי. I told him, because of your actions, because of what you did, because you're poor handling the situation, you're going to lose your daughter. She needs a father that's going to be there. And I'm doing what I think is best for my family and what's best for Amber. So we go to the court and we petition for adoption. ענבר כל הזמן ברקע, במחשבות, חלומות, מתעורר מסיוטים, אני לא ישן. הדברים שאני דמיינתי לעצמי, מה אני אעשה לכל העולם ואשתו, רק על מה שהם עשו, בגלל שהם לקחו לי את הילדה. אבל נרד רגע חזרה לקרקע, אני הייתי נשוי ללימור באותה תקופה, ולימור אמרה לי, תוריד מהר ומהר תוריד את הלהבות. יותר מזה היא לא הייתה צריכה להגיד. עשינו כל מה שיכולנו. אבל כשהצד השני מסלף את הדברים, אתה במלחמה שהיא חסרת סיכוי. אבא שלך נטש אתכם, אבא שלך גנב, שקרן, רמאי, שודד, כל הדברים הרעים שאת יכולה רק לדמיין. ובסוף הפסדנו. ב-2014 עברתי לגור בחיפה. אני רוצה לעשות שינוי כתובת, ומתברר לי שהסירו לי את הבת שלי מתעודת הזהות. זה הדבר היחיד שנשאר לי ממנה. אתם לוקחים לי גם את זה? אחרי שנה אני מקבל מכתב מהמשטרה שהתיק נסגר. למה חטיפה של ילדה יכולה לעבור ככה? אני כבר לא נחשב. אני לא בן אדם, אני לא אבא, לא גבר, לא כלום. אני כלום בשביל המערכת. באותה תקופה, למעשה הגיע אליי לקוח, שסיפר לי איזשהו סיפור. אישה שהגיעה בליל שבת, חטפה ילדה מהמיטה ונעלמה מהארץ. לאחר מכן, אותה אישה אפשרה לבעלה לאמץ את אותה ילדה בארצות הברית, כאילו אין לה אבא. לא שאלו את דעתו, לא ידעו אותו. האבא הביולוגי של הילדה ידע שהילדה מאומצת על ידי הורה אחר, רק אחרי שהדבר כבר נעשה. וזה היה מהלך שסגר את כל העניין. והוא נשאר חסר אונים. יום אחד אחותי מצלצלת אליי. אומרת לי, שחר, תראי, יש תמונות בפייסבוק של ענבר. פתאום אנחנו רואים שם תמונות מנתב"ג, שלה, של האחיות שלה, של אמא שלה. אני אומר, פאק, רגע.
מה הולך כאן? מיד עשיתי טלפון לעורך הדין שלי, מיד היא הוציאה צו עיכוב יציאה מהארץ לענבר. גם דנה קיבלה צו עיכוב יציאה. ככה שאין מצב שהיא יוצאת מהארץ, עד שאנחנו עכשיו מסדרים את כל הסיפור הזה. זאת ההזדמנות להחליט מה קורה. My wife was convinced that since I had adopted Amber, she could come visit her family. It turned out to be a terrible decision because they got trapped for about 4 months. באחד הדיונים שהיה בבית הדין הרבני, פתאום אני מקבל דפיקות לב ואני מבין שאני הולך לראות את הבת שלי. ואיך שאני מגיע, אני רואה אותה מולי, אני מתקדם לאט-לאט לכיוון שלה, ואני באתי אליה ורציתי לחבק אותה, והיא נרתעה, הלכה אחורה, והסתכלה על אמא שלה, ודיברה איתה באנגלית כאילו שאני לא מבין, כאילו, מה האיש הזה רוצה ממני. אמרתי לה שהדלת תמיד פתוחה, לא משנה באיזה מצב, לא משנה כמה שנים יעברו. איפה שאני חי זה גם הבית שלה, כל הזמן. אין תנאים, בכלל. המילים הראשונות שיצאו לה מהפה זה, אני לא מחפש את אבא, יש לי כבר אבא. המילים היחידות שיכולתי לומר לה זה, אני יכול להבין מה את אומרת לי. דנה אמרה בבית המשפט שהיא צריכה לנסוע חזרה לארצות הברית, למקום הטבעי של הבנות שלהם. אז בית המשפט הסכים לבטל את הצו עיכוב יציאה שלה. בלי ענבר. ענבר הייתה פה בארץ. She said, well, I got to get her out of the country. I'm like, okay, what are you going to do? She goes, well, I'm about to smuggle her out. I was like, I don't know how you propose to do that. She goes, what other choice do we have? I was like, I don't know. Now, one thing I've always admired about my wife, when she sets her mind to something, she sees it through. בזמן הזה, אני יודע שאימא שלה נסעה, אבל אני לא יודע איפה ענבר ישנה. פניתי למשטרת ישראל, שהוציאו חיפוש. אף אחד לא מוצא אותה. הגלגלים במוח התחילו לעבוד, ואני אומר, טוב, מבריחים אותה עוד פעם מהארץ. הסתבר לי שדנה ואבא שלה יצאו לבד מהארץ, למדינה באירופה, הוציאו דרכון חדש של ענבר, אמריקאי, בשם אחר. ומאותו רגע היא כבר לא אמבר ולא ענבר, היא בלה גרייס ליימן. באורח פלא, למרות הצו עיכוב יציאה מהארץ כנגד הקטינה, הילדה עם ילקוט עוברת את הגבולות בלי שום עיכוב. אף אחד לא יודע איך היא יצאה, מי עזר, אבל אפשר לדעת דבר אחד. דנה היא פושעת אינטליגנטית במיוחד, שלא אפשרה למערכת החוק להתמודד עם מה שהיא עושה. It's crazy how all that happened. You have a housewife who smuggled a child to the airport. They flew to Spain and they took a train to France. And so she came up to Kansas. And as she told me the story, I just like, what on earth are you thinking? I don't know how she didn't get caught. Call it what you want, call it blind luck, call it a Hail Mary, call it somebody sleeping on the job, whatever you want to call it. She certainly had divine intervention. איך היא הצליחה להבריח את הילדה מהשדה תעופה השמור ביותר בעולם? איך עושים דבר כזה? פעמיים? פעמיים לעשות דבר כזה? אנחנו הגשנו תביעה לקבלת פיצוי כנגד דנה ואבא שלה, מאחר ודנה לא פעלה לבד. אביה תאם איתה, אמר לה מתי להגיע, איך להגיע. הוא שיתף איתה פעולה בכל צעד שהיא ביצעה.
הייתי מוכן לוותר על כל תביעה כספית, רק כדי להגיע להסדרי ראייה ולראות את הילדה. פעם בשנה, פעמיים בשנה, פסח וחופש גדול, תני לי לראות את הבת שלי. I was trying to tell him, for the benefit of the child and for the benefit of everybody else goes, I'm willing to listen and discuss some kind of option. But you gotta cut Benny out of it, let him go. You know, this is between you and her. So he goes and talks to his lawyer and says, nope, can't do it because that's all I have. And I was like, then you've chosen money over your daughter. כשהסתיימו כל ההליכים, בית המשפט קבע שהילדה נחטפה. מה הוא יכול לעשות עם זה? כלום. ולכן הוא פסק סכום של פיצוי כספי. כמה פיצוי כספי היה עוזר להורה? אני יכולה לומר לך שאם היו חוטפים את הילדים, מיליונים לא היו גורמים לי לשתוק. הבנו זה לא משנה כבר, כאילו, את הילדה הפסדנו. אני חושבת שבאותו רגע בעצם גם התחילה ההידרדרות שהובילה בסוף לגירושים שלי ושל שחר. It was in our bedroom at night. I was getting ready to go to bed. She comes in and she's like, that son of a bitch is ruining my life. He's doing this, and she's going off about him. I thought it was crappy, too, that he won, because I didn't think he really had a good case, other than you can't deny the fact that she smuggled the girl out of the country. So what did she think was going to happen? And she's like, somebody just needs to kill him. And I'm like, really? And who's that going to be? She goes, well, do you know anybody? I'm like, no. And then she brought it up again. She's like, no, somebody's got to kill that guy. And I'm like, no. This is the stupidest thing you've ever said. Let it go, and I don't want to hear about it again. Did she ever raise the possibility that you would do it? She alluded to the fact when she brought it up, and I was like, no, be serious. Yeah, let me just go tell my boss at the pipeline I need to take a couple weeks off because I got to go off somebody in Israel. They'll be like, oh, sure, take all the time you need. And she kept coming to me, and I'm like, you know, that's it. I don't want to hear about it. So, to her credit, I didn't hear about it again. יום חמישי 8 בערב, 2 שוטרים דפקים לי בדלת. ערב טוב, מחפשים את שחר אבקסיס. אמרתי להם, הוא לא גר פה. מה הסיפור? איפה הוא גר? אנחנו צריכים אותו דחוף. יום אחד אני מקבל טלפון מגרושתי. שחר, הסתבכת עם המשטרה? אמרה, אני? עם משטרה? לא. רצתי לתחנת משטרה. נפגשתי עם איזה חוקר, הוא אומר לי, יש חשש מיידי ואמיתי לחייך. תשמע, זה עניין של חיים ומוות. אני אומר לו, תגיד לי, מה אתה רציני? אני כולה נהג מונית. איך אתם שומרים עליי? הוא התחיל לצחוק עליי, החוקר. מה, אתה חושב שאתה באיזה סרט? אנחנו נצמיד לך שוטרים? הוא אומר לי, כל פעם לפני שאתה מניע את האוטו, לא משנה כמה פעמים אתה נכנס ויוצא מהאוטו. רד מתחת לרכב, חפש מטען. אני שומע את זה, אני כולי בפרנויות כבר, מה מטען? הוא אומר לי, תסתכל, אופנועים שנצמדים אליך, אופנוע שנוהג לידך בצורה חשודה, עלול לשלוף אקדח. תחשבי שאת בן אדם נורמטיבי, ופתאום באה דופקת לך משטרה, ואומרת לך, גברת, יש איום ממשי לחייך, לא יכולים לתת לך שום פרטים, רק להגיד לך תיזהרי. אתה לא יודע אם אתה הולך לסופר ומישהו עוקב אחריך. אתה לא יודע כלום. הפחדים עשו את שלהם, הפרנויות התחילו לעבוד. אמרתי, אני חייב לנסוע, דיברתי עם ההורים שלי, הם עזרו לי לארגן כסף לטיסה לחו"ל, יש לי משפחה שם, בניו יורק. אמרתי, אני אסע לחודש כדי שכל העניין פה בארץ יירגע, ואז אני אחזור. During this time, I was at my parents' house. I got a call, 6:30 in the morning. I was having a muffin and some coffee, getting ready to walk out the door, and she called and said the FBI had raided our house. I was like, excuse me? She's like, yeah, the FBI raided our house. Is there something I did? Yeah, is there a reason why they'd be coming after me or something? They sent in a full team. Whole shebang, scaring the crap out of everybody. The girls were screaming bloody murder. And I don't know who they thought she was. She's a housewife. And they arrested her.
my thing was to go to the jail, get my wife, where I could talk to her, and find out what's going on. She told me, well, they think this, and they think this. She was spitting gibberish. I didn't understand what she was saying. She's like, well, they think they're gonna find this, but they might find it. I was like, what the heck is she talking about? But I knew, once I heard what it was about. Like, once she started talking, I was like, you actually went and tried to kill him. ברגע שאני נוחת ב-JFK, פתאום אני רואה הר אדם עומד מולי, והוא מוציא לי את הטאג שלו, FBI, הרגשתי כאילו אני בסרט. ואז הוא שואל אותי שאלה, אתה יודע שהיא גרושתך נמצאת כרגע במעצר על הניסיון לרצח שלך? אני הרגשתי כאילו כל העולם נופל עליי. דנה רוצה להרוג אותי. אני אבא של הילדה שלך, תגידי, איך את יכולה לעשות דבר כזה? נפגשתי עם הסוכני FBI באיזה מלון במנהטן, והם הראו לי את כל חומר החקירה שלהם. היא פרסמה מודעה בקרייגליסט. למצוא שחקן, שחקנית, 10 ימים בחול, כל ההוצאות עליה. הגיע לשם אריאנה טינסליקיף. I guess this started about 3.5 years ago. I responded to an ad that was seeking like some kind of a performer that was going to be like going overseas to Israel. I wanted to go to find out more, so we met at a coffee shop. We started talking. She's like, oh, this isn't really about performance or anything like that. It turned out to be a murder for hire thing, which I wasn't expecting at all. She said it was like something that was dealing in like arms to like a terrorist organization of some kind that she wanted me to like take out and kill. היא הזדהתה כסוכנת מוסד, זיהתה אותי כסוכן דאעש, הסבירה לה שצריך להרוג אותי ושהיא צריכה להרוג אותי. דנה הכינה מצגת עם תמונה שלי, פרטים שלי, כתובת שלי, טלפון שלי, ברעל מסוג ריצין. דווקא כזאת לבנה. She wanted me to kill this person using ricin that she wanted me to smuggle into the country. If I were asked about it, she wanted me to say it was like a cultural or spiritual oil. She said that she was going to give me a plane ticket and $4,000. She was saying that she would do it, but she was pregnant and therefore couldn't. And she said that he was posing as a taxi cab driver. And that was his, like, cover for his real job. I was supposed to be staying at a hotel, and I was supposed to hire him as a taxi driver. היא אמרה לה, ביום הראשון תצרי איתו את הקשר הראשוני, שיבוא לאסוף אותך משדה תעופה. ותקבעי איתו למחרת, ביום השני תגישי לו כוס עם הריצין בפנים. אין לזה לא טעם ולא אורך. את צריכה להרבב את זה, וברגע שהוא יגיד לך שהוא מרגיש לא טוב ויש לו חום, תעברי למלון אחר, תקדימי את הטיסה שלך ותצאי. אף אחד לא יחשוב. She took a picture of my passport, like when I got there, and she said that if I told anybody that they would kill her and that they would kill me both. And so she had like a death threat in there, that the like Mossad was gonna kill us both. She had actually put ricin in my bag. Like I didn't want to open it because I thought it would be kind of stupid to actually open it, but she told me that it was ricin. And I was like, there's something wrong here. You know, something really wrong. Like I'm in way over my head with this. Like this is not something that I need to be involved with.
And as soon as I left, I called the FBI. I never saw her again in person, other than the stuff on the news. The FBI says an Oklahoma woman tried to hire someone to kill her ex, and she planned to use a deadly poison to do it. 37-year-old Danielle Lehman from Ponca City hired a hitman to poison and kill a taxi driver in Israel. This follows a search of her home in Ponca City, where authorities say they found some unusual potential murder weapons. They found castor beans in her kitchen, which are used to make ricin. It blows my mind. It's like, who's this person that I've had this great life with? My wife, my partner, the woman I have loved more than life itself, went behind my back and violated my trust. And this is my wife who's carrying my 5th child, who I love very much, and we just got the house paid off that spring, and we were getting money to start investing it, and apparently she was gonna use it to pay somebody to kill her ex-husband. Like, what the hell? How can this woman that I know and love, who's one of the smartest people I've ever met, be so completely idiotic? I don't know about you, but I've met a lot of Mossad people. They just brag about it all the time. That's a pretty reoccurring thing, right? So, totally believable story. And then the whole ISIS thing, got a lot of ISIS running around in Israel, do you? Like, come on. I was like, you know you're going to jail, right? When a hazmat team shows up to your house, you could be as innocent as the Virgin Mary, you're going to jail. They didn't exhaust all these resources for you to go, oops, my bad. I said, even if you didn't do anything, you're going to jail. They're taking you to jail. אני מגיע לבית משפט. דפיקות לב לא נורמליות. במהלך כל העדות שלי שם, דנה מסתכלת עליי. זה היה מפחיד. We met for the first time at the sentencing hearing. We actually took a selfie together. He was very thankful for saving his life. I didn't want his kids to lose their dad or for him to die. So I was real happy, and that made me real happy that he was okay. Yeah. My wife took my last name. She has dragged my family name through the mud and disgraced my family. But I want to support her in any way I can because she's the mother of my children. I told her, I was like, you know, I'll wait for you. It's 3 years. It'll suck. The girls will all be different people when you get out, but I'll wait. This is Danielle Lehman. She pleaded guilty to possessing ricin, you know, it's an extremely hazardous substance. But in exchange for that plea, prosecutors dismissed the charge of murder for hire. אם הם היו משתילים מצלמה נסתרת קטנה על טינסלי קיף, נפגשת איתה, מעבירה לה את הכסף, היום היא הייתה יושבת על ניסיון לרצח, הייתה יושבת 10 שנים בפנים, ולא 3 שנים וחודש, עם עסקה שדנה חתמה עליה על החזקת חומרים אסורים. זאת היא הטעות היחידה שעשו ב-FBI. קרקסליסט זה אתר להגשמת פנטזיות. הפנטזיה שלי הייתה שאני, מעניין לי בחיים, אני סוכנת מוסד, דדתי, קצת אקשן, בדיוק ההפך ממה שאני במציאות, שזה עקרת בית כל היום בין הקביצות לבישולים ומטפל בילדים. את היחידה ששומעת את הסיפור הזה. עכשיו הוא רק את הגרסה של שחר. מיסטין זה משהו שכולם משתמשים בו. בעברית קוראים לזה שמן קיק, ובכמות כזאת זה גם לא יהיה רעיל. עד היום אני מקווה שהוא ימות. החלום שלי, לחזור אחורה בזמן ולא להכיר אותו מלכתחילה, אני מקללת את היום שפגשתי אותו. After she went to jail, I got very sick. I got so bad that I was blacking out every time I stood up, and so they found the cancer. I didn't have a job because I was too sick. And I had a 7-month-old baby who was still breastfeeding, and I still had 4 other daughters. My father-in-law's begging me to bring the children to Israel because he wants to help. I thought it was great. My in-laws want to help me with my situation. My whole world gets flipped upside down, and I'm trying to piece all this together.
As a father, that's one of the hardest things I've ever had to deal with, for sure. But I didn't think with my heart. I thought with my head. I knew it was the best thing to do to leave the girls, just for a little while. They tell me that I need to sign this document. So if I'm not there and one of the kids gets sick, then he can take them to the clinic. So I'm like, okay, that's not a big deal. You know, they're my family. They're the grandparents of my children. You know, I wanted to trust them. So went and had surgery. It took a few months to recover. I was like, okay, I gotta take the girls home. When I came back to Israel, Benny was surprised to see me and he was visibly mad. I don't know why he would be mad. Why would he be mad that a father's coming to see his children? I said, look, I'm taking the girls tomorrow, and if you'll take us to the airport, that'd be great. If not, we'll grab a cab and a train and we'll go. But we're leaving, we're going home. He's like, well, I'll call the police. I said, please do, because that'll save me the trouble. Because they're my kids, you can't keep me from my kids. He calls the police, I tell him what's going on, like, hey, I'm here to get my kids, I got tickets. They went in a closed room, I don't know what happened. They came out and said he showed them some piece of paper, says the kids are his, there's nothing I can do about it. ג'רמי סיפר לי את הסיפור שלו. ההורים של אשתו אמרו לו, צריך בשביל כל מיני עניינים טכניים לחתום פה על המסמכים האלה. אמרו, תחתום פה ופה, הכל יהיה בסדר. הוא לא הבין שהולכים להפקיע את סמכותיו ההוריות ולהחתים אותו על ויתור על האפוטרופסות ועל מינוי בני ואשתו כאפוטרופסים. I would talk to the wife on the phone. I tried telling her, look, I just want to take my girls home. And that's all I want to do. But she has it in her mind, and so do her parents. They're the only people in the whole world that are qualified to watch my children. And then she told me that she had notified the consulate that she does not give permission for the girls to leave Israel. And I'm like, no way is this happening. You're not doing this to me. ג'רמי רוצה לקחת את הבנות חזרה אליו. הוא לא מבין שיש להם חיים בישראל. הוא הביא אותם לישראל, הם התרגלו לישראל. אם אתה מוציא אותם עכשיו, אתה you're gonna shake them over again. לשיטתה של דנה, מה שעבד פעם ראשונה יעבוד גם פעם שנייה. אז אני מבינה שהסאגה חוזרת שוב, וכל זה בשלט רחוק. זה הדבר המדהים שקורה. הגברת יושבת בארצות הברית, בכלא, והזרוע הארוכה שלה ממשיכה לנהל את הכל. At some point, she decided I wasn't worthy to be her husband anymore, or she's superior in some way. I don't know what came into her head, but her actions very much speak to where her head was at, and I can't be married to her anymore. That's when I went shopping for a divorce lawyer. אנחנו פנינו לבית המשפט בתביעה להחזיר את האפוטרופסות אליו כדי שהוא יוכל לחזור עם ילדיו חזרה לארצות הברית. עכשיו הילדים נמצאים עם סבא וסבתא כאשר יש אבא ביולוגי בריא ותקין וטוב ומבוסס שיכול לטפל בהם. במצב הזה ג'רמי לחוד. ומי שנפגע מזה יותר מכל זה הילדים. They're not just kidnapping my children, they're using the legal system to do it. And now Israel's being complacent in that for some reason. Even when I presented them documents from the rabbinical court showing that him and my wife have been found guilty of kidnapping, and that's exactly what's going on right now, the court system isn't even acknowledging it. I don't know how anyone's looking at these documents that I've submitted and not seeing what's going on here and saying, hey, these kids need to go back to their dad. Dad, will you push me on the swing? Yeah, well, just a second. I want to talk to you girls first real quick before we start playing. Can you tell me again what Saba said? He said that you are the one who called the police on Mom. And you lied to the police about you knowing. Okay, let me ask you this. It's very simple. Do you want to stay here in Israel or do you want to go home? I want to go And where's home? in America. Mom told us what to say. She said to say all the bad things about you and all the good things about her and Israel. And what else? Say that we didn't want to go home to America.
They're purposely poisoning the mind of my children to turn them against me. I won't do that. I won't go tell my kids that Benny Gavati's a bad man. Your evil grandfather's keeping you from me. I don't tell them that. I could, and I'd be right, but I don't. I won't go tell my children that their mother does terrible things and is doing bad stuff. That's the mother of my children. I will never talk bad about her to them. We'll keep going to court till the end of time. They're my children. I'm not going off and leaving my children. They do not get to keep my children. זה לא נגמר מבחינתה. אני בטוח בזה. דנה כמו ציידת. יושבת בשקט, היא נחה. כשיגיע הזמן, היא תעשה את המהלך שלה. היא מסובבת את המערכת כל פעם מחדש, וכל פעם במקום אחר, ואף אחד לא שם לב. אף אחד לא מחבר את הפאזל הזה. בסוף הפאזל יש תמונה. זו התמונה שלה עומדת מעל הגופה שלי. I just want to talk to Shahar because, unfortunately, I find myself very much in his shoes. I reached out to him to just apologize for my part and all that and explain to him that I didn't really fully realize how crazy she can be. And I was like, I need to apologize to you. And if you'll meet, I like to say it in person. I think he even said there's nothing to apologize for. And I was like, well, I'm glad you think that, but yeah, there is. קבענו להיפגש בערב שלמחרת, נפגשנו, החלפנו חוויות. הוא הראה לי את התמונה של ענבר במדים. הוא סיפר לי על מה שעבר אצלו בבית, למה הוא הכין אותה, איך הוא אימן אותה גם. היא הורה בנשק. הוא נתן לה את כל מה שאני לא נתתי לה. כל מה שאני הייתי רוצה לתת לה. למה שאני אכעס עליו? אחרי הכל, עם כל הכעסים, בואי נשים את כל הכעסים בצד ונסתכל על המציאות באמת כפי שהיא. הבן אדם גידל את הבת שלי. על הטוב לב שלו אני יכול רק לנסות ולגמול לו ולהחזיר את הילדות הביתה. It's sad. It's a sad story. I'm sad for me. I'm sad for her. I'm sad for my girls. So what's their end state? What are they trying to do? Are they trying to say that my children belong here in Israel without their parents? Because I can't stay in Israel. Their mother can't come to Israel. Is that really what they're trying to do? Come here, sweetie. Daddy's gonna go bye-bye. I gotta go bye-bye. You book? I love you. No. Yeah, I gotta go bye-bye. No. Another hug. All right, now take her back inside. I gotta go. Daddy. Bye-bye, sweetie. No. I love you, girls. הזמנה לרצח, סרטם של גלי גינת וארי פינס. תודה גם למיטל שבתאי. עכשיו התגובות. הסבא בני גבעתי מסר בתגובה, בפסק הדין כתבה השופטת חד משמעית כי לא הוכח שהוא סייע בחטיפה, הוא מדגיש כי לא סייע לביתו והיא באה ולקחה את הילדות. ברור שקל להאשים אותי, חיפשו כתובת, אמר הסב לזמן אמת. לגבי טענתו של ג'רמי ליימן, מסר גבעתי כי ליימן סיכם עם דנה למנות אותו, את גבעתי, לאפוטרופוס וכי הילדות ישהו בישראל עד לשחרור בפועל שלהם מבית הסוהר. גבעתי הוסיף, הסיפור שלו מומצא, ייתכן שבגלל סכסוך עם האם הוא החליט לקחת את הילדות למרות ההסכם ביניהם. ממשטרת ישראל נמסר, עם קבלת התלונה של שחר אבוקסיס במשטרה, נפתחה חקירה ובוצעו כל פעולות החקירה הנדרשות, לרבות מול הרשויות הרלוונטיות בארץ ובחול. בהתאם להנחיית פרקליטות המדינה, ונוכח העובדה שהילדה הייתה במשמורת שלהם בחול, נסגר תיק ההיעדרות והוסר החשד לחטיפה. מרשות האוכלוסין נמסר בתגובה, אם כניתן הוצאה הקטינה באמצעות דרכון מזויף, הרי שאין כל דרך שהרשויות תדענה על כך, ויש להעביר את הנושא לטיפול המשטרה.
גלי גינת עכשיו איתנו, ערב טוב גלי. ערב טוב. מה חלקה של המדינה בסיפור הזה? איפה מדינת ישראל, הרשויות, כשאישה מוציאה ילדות מהארץ, מחזירה ילדות לארץ? הרי היית מצפה שבדיוק לדברים האלה נוצרו חוקים, ושיש צו עיכוב יציאה מהארץ, אז זה יהיה לו תוקף, אבל לא, אנחנו רואים כאן מקרה שאישה הצליחה פעמיים להבריח ילדה מהארץ ממש מתחת לאף של הרשויות, ובדיוק מהסיבה הזאת לאחרונה שחר המרואיין שלנו פנה לעורכת הדין בילה מצגר, בכוונה להגיש תביעת נזיקין נגד המדינה על רשלנות. אלה הדברים שהיא אמרה לנו. אנחנו רואים איך המקרה המזעזע הזה מראה עד כמה בקלות ניתן להבריח ילד ממדינת ישראל תחת העיניים הפקוחה של כל רשויות שלטון החוק ורשויות המדינה. הלקוח שלי בעצם נותר לבד במערכה. לא היה לו למי לפנות, לא היה אף אחד שהיה מוכן לעזור לו. כל הרשויות בעצם סגרו בפניו את הדלת. אין ספק שמדובר בשרשרת של כשלים מאוד חמורים לאורך כל הדרך, החל מבתי המשפט ועד רשות ההגירה ומשרד הפנים, ומישהו יצטרך לשלם את המחיר. מה קורה עם ג'רמי בזמן הזה? ג'רמי מנהל את המאבק המשפטי על הבנות שלו מחול, גם לא, הרשויות לא עושות חיים קלים. לאחרונה הוא הגיע לארץ, סורב בכניסה כי לא היה לו איזה אישור ספציפי, הוחזר ולמעשה את כל הפגישות שהוא היה אמור להיפגש עם עובד סוציאלית וכולי, הוא לא יכול לעשות. אוקיי, מעניין. גלי גינת, תודה רבה. תודה, אסף. ועד כאן, זמן אמת לערב, אתם מוזמנים להגיב בדף הפייסבוק שלנו, כידוע כל תוכניות זמן אמת זמינות עבורכם בערוץ היוטיוב של כאן 11. לילה טוב לכם.